ערב טוב לכל האורחים. בחודשים האחרונים נעלמו עקבותיהם של עדי ודורון אי שם בחו"ל, כאשר יצאו לעבוד בעוד מדינה לא ידועה ושכחו לחזור. גייסנו את מיטב הזוגות מכל רחבי הארץ לטובת איתור והחזרה של הזוג הטרי הביתה. ברוכים הבאים למרוץ לעדי ודורון. מה, הם נעלמו? נעלמו. אבל הם נעלמו? אבל איפה הם? לא יודעים? זה סרט. לא עבדתם מחול, אבל איפה הדיוטי פרי? איפה הדיוטי פרי? לא יודע, אבל יש דיוטי פרי! יאללה! אני אברהם, וגם זה אברהם. גם אני אברהם, וגם זה אברהם. אנחנו באנו להראות לעולם שכל אחד יכול... פה זה מרוץ עדי דורון? לא בלק, פה זה הש"ג של הסבתא שלך, להיות פה יומן. במשימה הראשונה שלחנו את הזוגות לפריז, עיר האורות. שם נצפו עדי ודורון לראשונה ביחד. בשביל למצוא קצה חוט למקום הימצאם, הצבנו את הזוגות בעמדת הבידוק הביטחוני, בשדה התעופה של פריז, שארל דה גול. עמדה בה מילא הזוג הטרי שעות רבות יחד. זוגות, צאו לדרך! 3 שנים הם היו פה? 10 דקות חולקות לי אגב. וכבר הלך לי הפרנץ' גם. מה אכפת לי למי ארז? ומה קרה? ומי ארז? כאילו שכבר יקרה משהו וכולה תיסע לישראל. אני רוצה הבן שלי יהיה כמו דורון. יעני מה, חתול? לא, שיטוס בעולם. בטח יבטיח אותנו, ישמור עלינו. שיעביר לי פקטים מהדיוטי פרי, נו מה? נו מה? דבר אחד טוב יצא מהדורון הזה. מה בלק? חתול? לא בלק. הוא לימד אותנו איך להקרים אלכוהול. חיים. לאחר הכישלון הנחרץ במשימת הבידוק הביטחוני, יטוסו המתמודדים ליוון. מדינה בה נצפה הזוג 17 פעמים בשבועיים האחרונים בלבד. על הזוגות יהיה להגיע לאתונה, ועל מנת להתמזג עם האוכלוסייה המקומית, יהיה על הזוגות לבצע את ריקוד הזורבה המושלם, מול שופט יווני בשם אנטי פיטריונידיס. רק לאחר שיבצעו את הריקוד המושלם, יקבלו מהשופט היווני את הרמז הבא. זוגות, צאו לדרך! מה זה מגניב? דורון ממש נהנה לראות אותנו עובדות ככה. תכלס, אנחנו הרבה יותר שוות מעדי. למה מי זאת עדי?
דיש, כאילו זאת שנעלמה עם דורון. מקווה שלא ימצאו את השדורון הירק שלנו. נו מה זה סורבה הזה? וואלה, היוונים האלה צריכים לבוא לראות אותנו בשיכון המזרח איפה שעדירו כדי. זה שמח! כל אחד יכול לרקוד זורבה, אפילו אברהם יכול לרקוד זורבה. קאי. הזורבה הזה עושה חשק, בואי נלך לתפוס בחורות. לא רוצה, יש לי אישה יפה בבית. אז בואי נלך אליך. יאללה. לאחר שביצעו בהצלחה את משימת הזורבה, הלו, מה אתה עושה? מה אתה עושה? לך מפה. לאחר שביצעו בהצלחה את משימת הזורבה, קיבלו הזוגות רמז. הזוג שהצליח לפצח את הרמז, יגיע למיקום המדויק של עדי ודורון, בתאריך ה-6 לדצמבר בשעה 10 בלילה. הזוג הראשון שיגיע למקום זה, יהיה הזוג המנצח במרוץ לעדי ודורון. שיון, באנו הזמנה. עוד פעם H&M? לא, סתומה, זה... הזמנה לחתונה. נו מה זה, הזמנה לחתונה? לא, זה מלאוח, יא ג'חנון. זה הזמנה, ערב 8:30. בואי שלא נפסיד ראשונות. הזמנה לחתונה. וואלה. יאללה, בוא נרוץ. יש בחורות? הבחורות טוב. יש וודקה? וודקה רע. قبل شتاء جبت قاشك ويلا نبغى نلعب